בכוונתנו לעסוק בשדולה רק בדיבורים, אלא גם במעשים. ולפיכך נפעל לאתר את מקבילנו בבתי הנבחרים במרוקו, בבחרן ובאיחוד האמירויות, ולייצר יוזמות חוצות גבולות, דוגמת הצהרה משותפת כנגד השנאה והאנטישמיות. תאמינו או לא, אין חמל. לא קיים חמל הדבר הזה של הפשיעה. וזה צעד אחד קונקרטי בתוך המתווה שהגשתי לסגלוביץ' ולראש הממשלה, שאפשר לעשות אותו מחר בבוקר. בחוק ההסדרים ישנה התייחסות לקביעת יעד לאומי לתעסוקה לאוכלוסיית גברים ערבים מגיל 25 עד 66, ודווקא 18 עד 24 שהכי מועדים לפורענות מבחינת פשיעה לא כלולים. ושאכפת לי, ושמה שחשוב יותר ממילים זה מה שנעשה.